שלום וברכה. היום נדבר הלכה בכשרות המאכלים. רבים שואלים, הולכים לסופר, קונים בשר. רבים אוכלים כשרות הרבנות הראשית לישראל. וכידוע לכולם, לנו הספרדים, חובה לאכול רק חלק בית יוסף. דיברתי על זה בעבר כמה פעמים בכל מיני סיטואציות. שאלה היא, אנחנו מוצאים לפעמים בשר שנקרא בשם חלק ריאה. זו מדבקה כחולה של הרבנות הראשית לישראל, ויש מדבקה אדומה שזה בשר חלק בית יוסף. מה זה החלק ריאה הזה? אפשר לאכול אותו או אי אפשר לאכול אותו? לאחר בירור מעמיק, לא אוכל להאריך גם מפאת הזמן וגם מפאת עוד כמה סיבות. אדם שאוכל רבנות הראשית לישראל לא יקנה את הבשר הזה חלק ריאה. יקנה את הבשר חלק בית יוסף עם המדבקה האדומה. זאת ועוד שבקרוב כבר לא תראו יותר את החלק ריאה הזה. מכל מיני סיבות שהם הולכים להפסיק עם הדבר הזה. חלק ריאה, הרעיון שלו, הרי ודאי שאם הריאה לא חלקה, אז ודאי שהוא לא חלק. מה שהחלק ריאה, יש חלק שלא ריאה? כל המושג חלק זה בריאה. היו צריכים לומר, לא חלק ריאה, חלק רק ריאה, כי שאר דברים הם פחות מקפידים. לכן חלק בית יוסף, כתוב חלק בית יוסף, זה יותר דגש. בדרך אגב, מי שאוכל בשר שחשר של הרב לנדו, אם זה בשר גלט, אנחנו הספרדים עשו לנו לאכול אותו. אם כתוב חלק בית יוסף, זה דיברתי אישית עם הרב לנדו. אמר לי, גלט זה לאשכנזים. חלק בית יוסף זה לספרדים, יש לו שתי סוגי בשרים. אבל אולמות, מסעדות, הכשר של הרב לנדו, שם ההוראות שהוא מקפיד שיביאו רק חלק בית יוסף. למה? כי באים הרבה ספרדים לאכול, צריך לדאוג גם להם. אבל אם זה רק גלט ואתה קונה את זה בקנייה פרטית, אין לספרדים לאכול את הבשר הזה. תודה רבה וכל טוב.